חיילי ישראל, המרכיב החשוב ביותר בכוח היהודי זה הרוח. הרוח של אהבת ישראל, של אהבת הארץ שלנו. אהבת ישראל הוכיחה את עצמה ברוח של המכבים, ברוח של אברהם שעם 318 חניכים גירש את 4 המלכים הזרים שכבשו את הארץ. הרוח של יהודה המכבי, הרוח של לוחמי תש"ח, הרוח של חבריי שלחמו איתי, נדונו למוות, עלו על גרדומים, אבל כל פעם שנופלים לנו לוחמים, ההחלטה שלנו זה להכות באויב עוד יותר, שישלמו מחיר על כל יהודי שנופל. עם ישראל יש לו תפקיד להביא אור לאנושות, והם יש להם תפקיד להחשיך את האנושות. עם האור שלך תאיר את הדרך לגאולה, ועם האור שלך אני בטוח שהאויב ישלם כל כך הרבה על מה שעולה לנו, ואתה תיקח חלק בתשלום הזה שנגבה מהם. יש לך את הכוח, עם הרוח יש לך גם את הכוח. בעזרת השם, עלה להצליח.